מה משותף לדורית, קרן וליאור? מאז שעשו מנוי לפורטל והפכו לחלק ממשפחת מעצממה, חייהן השתנו. הן הפכו לחברות ואף קיבלו סיוע, הכוונה ותמיכה. מעצממה זהו פורטל המיועד לנשים חד-הוריות עצמאיות ונשואות בשנית. מטרתו לתת בית חם, יציבות ומענה בכל תחום, גיל ושלב בו הן נמצאות. ליאור נעזרת בפורום המשפטי לקבלת ייעוץ חינם מעורך דין. בנוסף, היא מרחיבה את הידע שלה עם מאמרים בנושאים שונים. במעצממה, עמוד היכרויות ייחודי בו נשים מפרגנות לנשים. דורית ראתה שליאור המליצה על אביה האלמן, והחליטה לתת לזה צ'אנס. וקרן מתחשק לשאת לבלות, נכנסה ללוח המתאים ומיד מצא בייביסיטר. בנוסף לכל ההנחות מבעלי המקצוע, התכנים והתמיכה שמקבלות המנויות, יש גם כרטיס הטבות ומבצעים בלעדי לרשתות ועסקים ברחבי הארץ. במעצממה את רק מרוויחה. אז הצטרפי עכשיו למשפחת מעצממה, כי מגיע לך להיות מאושרת, וזה בידיים שלך.